לייב ראשון שלי בערוץ הגיימינג בישראל, אני, הדופק שלי הוא 7,000. אחד פה עליי, אני צריכה להוריד טיפה את הסנס אחרי הסיבוב הזה. החמוד הזה יורה. וואו. אפשר לעשות אותו במקום. בוא נראה איפה החמוד הזה, רק אני אדאג שזה יקיד הזה יש לה. איר ברתה. מעולה, אנחנו בגולאג. קשה לי להסביר לכם כרגע מה אני מרגישה בצורה נקייה. אני כרגע אשמור על רגע של דממה, אתן לחבריי כאן לסבסד אותי חזרה למשחק. תראו, במשחק זו כרגע סימולציה של מה נקרא להשקיע 4,000 באפס. אז תודה רבה, חברים. תודה. המצב לא טוב. רגע. המצב ממש לא טוב. אם אני בסוף שורדת את זה, וואי, איזה ניחוס, קרמה מה קורה, קרמה דרך אגב, גרה אצלי בבית ולא משלמת שכירות. אוקיי, יאללה חברים, מתחילים, משחק נאמבר 2. אלוהים עדי, אלוהים עדי, יריתי בו, אבל לפני, לא היה לי אפילו צ'קר. תגידו לי, חברים, בבקשה תחזיר אותי, תגידו לי שראיתם שיריתי בו לפני, בבקשה תגידו לי, וגם אם לא ראיתם, עדיין תגידו לי כדי שאני ארגיש יותר טוב עם עצמי. תמשיכי להילחם, אני מנסה, גנגיש, אני מנסה. רגע. מה? רגע. הכל טוב. יאללה, את רוצה לוט? אוי, זה רחוק. פול צ'ופר. חוזרת לעצמי. לטס גו. אוי, לא, הוא פה ממולי. עבודה טובה. תקשיב, ראיתי סודזי את הכחול מאחוריו. לא, ראיתי את השם של סודזי מאחוריו. אז לא יריתי, כאילו, חשבתי שזה אתה. אוי, I saw you, you saw me. למה? הלו! How you doing? הלו! לאן תלך, עיוני? בוא, כפרה. לאן אתה רץ? Why are you running? יו, הדיק עליי. אחד בדאון, שתיים בדאון, עוד אחד תשרף. יופי! Let's go. מתו. כבר נכנסתי פה לחגיגות. לי. מה תפרתי פה? Let's go! ערוץ הגיימינג.